גל פולה מפלוטה קיקים פיפוטה. סליחה? שומע? תקשיב, תביא לי 400 חתיכת מקבל, 2 שחור ו2 אוף וויין. אוף וויין, לבן מלוכלך, אחי, יש לי דרישה מטורפת לזה, אחי. אחי, אבל אתה מנותק. ותביא לי את המקבלים האלחוטים החדשים, אלחוטי. זה אלחוטי. אתה רוצה מקבל? אלחוטי? זוכרים שדיברתי על מקברים? אז ככה זה עובד. כל מי שמגיע לדור תקשורת להקים מערכת סאונד, רדיו דיסק, קומפנט וסאב, המקבר עליי מתנה. אז בואו לאב עם דור תקשורת ותגידו לו שאלון דלוקו שלח אתכם.